את הולכת לעשות בשירות? תעני לי, בערבית. רצינית? מאוד. אז ביבי. למה אתם כובע? שלא יכול לך שכל? מי זאת? היא חדשה? כן. היא נראית עם קטע. איזה יפוך. נראית אנורקסית. יש לך חבר? נראה לי שעכשיו לא. מה איתך לך? יש חבר? נראה לי שעכשיו לא. אני יודעת שביטוח הייתה ביום שני שעבר, לקחה לי את החולצת רשת שלי. מה? החולצת רשת. החולצה שנראית כמו רשת. רשת דייגים. אתם אחורים? כן. אוי, תחזור את המילה למצ. לא רוצה לנסות? לא. חושבת שאולי אני יכולה להיות גם עם בנות. לא בשמירה עשה. סוף לא נסגר איתך.